לראות היום. טוב, אנחנו לנושא אחר לגמרי, צלם, האולפן בתל אביב, שלום אמיר. ערב טוב. אוקיי, אז מערות יפות, זו בצרפת מאוד עטיפים, ספרים לדבר. אנחנו מדברים על מחוז לוט בדרום מערב צרפת, בין הכפרים גרמט ורוק עמדו, מערות שנוצרו עקב אורוזיה מתהליך של השארת השלגים לפני מיליוני שנים, מערות שהתגלו על ידי מרתק ב-1889 ולא נחקרו מאחר וחשבו שמה שאנחנו רואים כרגע יש שם שדים ורוחות. מאוחר יותר ב-1906 הם נחקרו לתוך המערות על ידי סירות. המערות עומקן 160 מטר, אורכן הוא 6 קילומטר בערך. 2 קילומטר מהם כרגע מותר לטייל בו ופתוח לכל התיירים. והחלק השני... זה טיול עם סירה או שטיול רגלי? הטיול הוא מחולק לשני חלקים. מה שאנחנו רואים כרגע זה המעליות שיורדות לגובה של 160 מטר לפני האדמה. אתה מתחיל מסע רגלי אל מין מעגן שיש בו 30 סירות עשויות מתכת. ועם הסירות האלה אתה נכנס בערך 500-600 מטר לאורך הנהר, לנהר הפדרק שנמצא בתוך ההר הזה. עכשיו, המערות נטיפים האלה הם מה? הם תוצאה של הפשרת קרחון, נכון? או קרחונים? האזור כולו הוא אזור של אבן גיר. כתוצאה מהפשרת הקרחונים לפי מיליון שנים, מה שקרה זה תוצאה של אורוזיה, של... ונוצרו המערות המדהימות האלה עם... נטיפים וסקיפים בצורה של פטריות, בצורה של נרות. כשאתה נכנס לשם, אוקיי, אורך הטיול הוא מה? כמה זמן אתה צריך לשהות שם כדי ליהנות ממה שיש שם בתוך המערות? למעלה משעה וחצי בטמפרטורה של, טמפרטורה מדהימה של 13 מעלות באוויר. המים, טמפרטורה שלהם 10.5. הנסיעה שלי הייתה בעצם לצלול שם, אבל כרגע אין לנו פה את הצילומים שם, אבל המראה המדהים הזה של המערה של, של פדרק הוא חוויה מדהימה. מה, צללת שם בסופו של דבר? אני צללתי במערה ליד, במערה שנקראת סן סובר, צלילה מאוד מאוד מסוכנת. בעצם מה שרואים זה מה שאתה יכול לראות כרגע במערת פדרק, אבל אני ראיתי את זה מתחת לפני המים. למה מסוכנת הצלילה שם? צלילת מערות היא הצלילה המסוכנת ביותר שיש כיום. מאחר והכניסה והיציאה אל המערה נעשים מאותו מקום. הצלילה היא לא לעומק, אלא לאורך. והחוקרים מנסים ללכת כמה שיותר רחוק לתוך המערה, על מנת לחקור אותה, להיות הראשון שהגיע לחדר, להיות הראשון שהגיע אל המחילה הראשונה, והחזרה, אם אתה לא מתכנן נכון את הצלילה, יכולה להיות מסוכנת. אתה יכול לאבד כיוון בדרך חזרה. לאבד כיוון גם אפשר, לכן יש חבל שמותחים אותו לאורך הצלילה עם חצים שמרים את כיוון היציאה, והדבר הזה יכול להיות מסוכן אם אתה לא עושה אותו בצורה נכונה. אני התלבטתי לבחור בשם אלבן, שהוא היום אחד הצוללנים והחוקרים הטובים ביותר בעולם, וחוויתי חוויה מדהימה בצלילה. טוב, אנחנו רק נאמר שזה לא הטיול המומלץ לחובבנים, נכון, הצלילה, אלא הטיול שדיברנו עליו קודם. כן, אנחנו מדברים על מערות של פדרק, שזה טיול שמיועד לכולם, לאנשים, ילדים וגם אנשים נכים. הם ארגנו את זה בצורה כל כך טובה שכל אחד יכול להגיע לשם ולחוות את החוויה שאני חוויתי מתחת לפני המים. אוקיי, אני מאוד מודה לך על הדברים האלה, תודה רבה. תודה לך. אנחנו עם ה...